מהיום תוכלו לפגוש גם את כוכבי החממה, איפה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים. תיכנסו עכשיו לערוץ היוטיוב של Yes VOD. מה הסרט תפתח? מה הסרט? יוטיוב. כל התוכניות וכל הכוכבים שאתם הכי אוהבים, עכשיו ביוטיוב שלכם. איך לא חשבתי על זה? שפי, מה יש אינטרנט? אנחנו נהיה איתך בקשר כל יום. מערו והרשמו כבר עכשיו. איפה נרשמים? אה, את רוצה להירשם? ערוץ היוטיוב של Yes VOD. YouTube, I won't let you.